השורה התחתונה במחקר שלי היא שגילינו עדות לדרך חדשה לגמרי שהמוח מתפתח בה. מכירים את זה שכשאתם רוצים להתחיל לעבוד על משהו, הדבר הראשון שאתם צריכים לעשות זה להעיף את כל מה שלא רלוונטי לכם יותר? במוח קורה תהליך דומה שקוראים לו גיזום. גיזום זה בעצם הריגה של כל הקשרים שלא נחוצים יותר למוח כדי לפנות מקום לקשרים חדשים. זה תהליך שהוא חלק בלתי נפרד מההתפתחות התקינה של המוח. פגמים בו קושרו בעבר לאוטיזם, לאלצהיימר, לסכיזופרניה, לאפילפסיה, לניוון שרירים, לבעיות בתפיסה החושית ולעוד 1001 צרות. מדובר בתהליך שהוא חלק קריטי בהתפתחות התקינה של המוח. אני והמלכה שלי התעסקנו בכל מה שמוביל לתהליך הזה. בעצם עד כה אופיין מסלול מקדים אחד, סוג של מרוץ שליחים כזה, של הורמונים וחלבונים וקולטנים, שבסופו של דבר מובילים להתחלת תהליך הגיזום. אנחנו מצאנו גן שאנחנו חושדות שהוא זה שמתחיל את התהליך הזה, והשערה שלנו הייתה שנגלה שהוא מי שאחראי להפעלת המסלול. בפועל מה שגילינו זה שאפילו שהגן הזה חיוני לגיזום והגיזום לא מתנהל בלעדיו, המסלול המקדים הזה כן מתנהל בלעדיו. מה זה אומר? זה אומר שיש עוד איזשהו מסלול מקדים שאף אחד לא ראה או אפיין לפנינו. הגילוי הזה פותח צוהר חדש לגמרי להסתכלות שלנו להתפתחות המוח. וזה שלב מאוד ראשוני, אבל חשוב, בהתחלה לפתרון של כל הבעיות האלה שהסברתי מקודם.